ואלה המשפטים, פרשת השבוע, שבת מברכים של חודש אדר, ונזכר שהבן ישחי כותב בפרשת באדרת אליהו, שמשנכנס אדר מרבים בשמחה, לא רק משנכנס אדר, זאת אומרת, לנו יש חודש שבט, והוא תמיד מלא, למד שבט. אז זה א' דרוש חודש אדר, משנכנס אדר מרבים בשמחה, זה פשוט שמשנכנס אדר מרבים בשמחה, אפילו שזה עדיין שבט, זה למד שבט, כבר מרבים בשמחה, כבר. בן אדם ישתה קצת יין ביום חמישי, א' ראש חודש, בן ישחי מוסיף, לא רק מי שנכנס ראש חודש, אם המולד לפעמים הוא לפני ראש חודש, תלוי, לפעמים הוא לפני ראש חודש, אז כבר משעת המולד, שמולד של חודש אדר, כבר מי שנכנס... יום ודאי, ודאי, ליל חמישי זה כבר ליל ראש חודש. אני אומר, אם המולד לפני כן, אם צריך לבדוק בלוח, אז כבר מאז מרבים בשמחה. מליל חרצת. ואז בן אדם ירבה בשמחה. רש"י מביא במסכת הענית, ימי אדר וניסן, אלו ימים שהיו הרבה ניסים ונפלאות וישועות לעם ישראל, ישועות למעלה מגדר הטבע. ודאי. שנזכה מעזרת השם, שבת מברכים. שמים על המהות, מה זה עזר? כל ההערות והשאלות. אלף זר. אחר כך בעזרת השם אנחנו... ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. רש"י מביא, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה על מינוי הדיינים, ונסמכה פרשת משפטים לפרשת המזבח. בפרשה הקודמת כתוב... ולא תבנה את עין גזית, כי חרבך ענפת עליה ותחלליה, ולא תעלה במעלות המזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. אז נסמכו, הפרשה שלנו, פרשת הדינים, נסמכה לפרשת המזבח, וכמו שבמזבח, אז צריך שלא יהיה פגם, וצריך שלא יהיה קורבן בעל מום, אז כך גם הדיינים, שלא יהיה בהם פגם, ולא יהיה בעל מום, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. החתם סופר מביא פירוש נפלא, הוא אומר, הוא מסביר את המילה, מה זה לפניהם, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ואלה, זה ו' מוסיף על עניין ראשון, כל מקום שכתוב אלה, פסל את הראשונים, ואלה, אז הוא מוסיף, לא רק מה שאמרתי למעלה, אלא גם, ואלה, המשפטים אשר תשים לפניהם. אז הוא אומר, הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, הרוצה להחכים, מי שרוצה להחכים, יעסוק בדיני ממונות. יש בדף כ"ה, הגמרא אומרת, הרוצה להחכים ידרים, ויש בדף ק"ע, בסוף מסכת בבא בתרא, מי שרוצה להחכים יעסוק בדיני ממונות. דיני ממונות אלו דברים שאדם צריך לשפשף בהם, והרבה דיני טענות, דיני טוען ונטען, דיני הונאה, יש הרבה דינים ש... הרבה דברים שתלויים בחילוקים דקים, ועל ידי שאדם לומד, מתעסק בדיני ממונות, אז הוא משתפשף. אז הוא שואל, אבל הרי כתוב בגמרא במסכת שבת למדנו, והיה אמונת עיתך חוסן ישועות, חוכמת ודעת. אז הגמרא דורשת את הפסוק הזה על שישה סדרי משנה. היה אמונת, אמונה זה סדר זרעים. עיתך זה מועד. אמונת עיתך. חוסן זה סדר נשים. ישועות זה סדר נזיקין. חוכמת זה סדר קדשים. אז הוא אומר, הנה אתה רואה שהגמרא במסכת שבת דורשת חוכמה על סדר קודשים. סדר קדשים זה החוכמה. לא אנחנו אמרנו לא על נזיקין. אנחנו אמרנו שמי שרוצה להחכים יעסוק בדיני ממונות. זאת ועוד, הוא אומר, תראה שברוב ככל ההלכות, דברים של, שהגמרא דורשת, איפה שהתורה נדרשת בהם, ג' מידות התורה נדרשת, זה הגמרא בפרק איזו מקומן, במסכת זבחים, הגמרא שמה מלאה מזה, כל מיני דברים ואופנים שהתורה נדרשת בהם. וזה דברים שהאדם יחד, זה נמצא בסדר קודשים, זה לא בדיני ממונות. אז אומר החתם סופר, זה נכון, זה אמת שהחוכמה של התורה, כל הדברים שהתורה נדרשת בהם, זה נמצא בסדר קדשים. בפרק הזה הוא מקומן, לגבי הקורבנות. אבל כדי להגיע לחוכמה הזאת, כדי שתוכל לדרוש את הפסוקים בסדר קדשים, זה לא תוכל, לא יהיה לך חוכמה מספיק אם לא תלמד לפני כן את סדר נזיקין. שם אתה צריך להשתפשף בדיני ממונות. ואז זה יביא אותך למצב שאתה תהיה חכם מספיק לדרוש את התורה בי"ג מידות שהתורה נדרשת בהם. אז הוא אומר, מי שרוצה להחכים להתעסק בדיני קורבנות, אז יעסוק בדיני ממונות קודם,
כי הדיני ממונות ילמדו אותו איך לדרוש את הפסוקים בסדר קדשים. אני אומר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. למעלה לימדתי אותך על המזבח, על הקורבנות. לפני שאתה לומד את הקורבנות, אם אתה רוצה להתעסק בדיני קורבנות האלה, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הדיני ממונות האלו, זה תלמד לפני כן, כדי שתוכל ללמוד, כי דיני קדשים צריך הרבה חוכמה. ואז יש לנו את הדין הראשון בפרשה, כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. ואם בגפו יבוא, בגפו יצא, אם בעל אישה ויצא אשתו עמו, ואם אמור יאמר העבד אהבתי, אז והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את עצנו במרצע ועבדו לעולם. רש"י מביא, למה הוא נרצע? אוזן ששמעה בהר סיני. אוזן ששמעה בהר סיני, לא תגנוב והלך וגנב, אז תרצע. אוזן ששמעה כי לי בני ישראל עבדים והלך וקנה אדון לעצמו, אז ירצע. כל המפרשים שואלים. אם באמת הטענה שאתה טוען עליו זה שהוא הלך וגנב והוא לא היה צריך לגנוב, אז הוא צריך לרצוע אותו מיד כשהוא גנב. גנב, אין לו לשלם, תגיש אותו לדלת, תעשה לו קדיחה באוזן ומיד תעשה. למה אתה מחכה לו רק אחרי שש שנים? מה השתנה? אם נגיד שזה על עצם זה שאתה אומר אני לא רוצה לצאת, בסדר. כמו הפירוש השני שאתה אומר הוא שמע לא תגנוב כי עבדה יהיה, הלך וקנה אדון לעצמו, אז אני אחכה לך שש שנים. אבל אם אתה אומר שזה על הגניבה, אז מה פתאום אתה אומר, למה אתה מחכה לו שש שנים? יש מידע. מיד אתה צריך לרצוע אותו. זה לא צ'אנס. אלא מה? אומר המהר"ל דיסקין, באדם שגנב, אז מגיע לו עונש. הוא הלך וגנב, אז אני אומר לו, אין לו לשלם, בוא נעניש אותו, נמכר בגניבתו. נמכור אותו והוא צריך להיות עבד שש שנים. זאת אומרת, אבל אחרי שש שנים, אז מיד כשהוא נמכר, זה לא דין ללכת ולרצוע אותו, בגלל שאני לא צריך להעניש אותו כפול. אני צריך להעניש אותו פעם אחת. הוא גנב והענשתי אותו פעם אחת, מספיק. אבל אחרי שש שנים, אז הוא אומר, לא, תשאיר אותי פה. אז זאת אומרת שזה לא הענשנו אותך לפני שש שנים, זה לא היה עונש בשבילך, זה לא עונש בשבילך, אז עכשיו צריך להעניש אותך. אז עכשיו בוא נקדח לך את האוזן. זה פירוש אחד, כן? טוב, אז אמרנו, אוזן ששמעה. פירוש שני, וזה מוסר גדול שמלמד אותנו, זה ודאי שדוד המלך אמר, כי הוא ידע יצרנו זכור כי עפר אנחנו. מה יש פירוש? כי הוא ידע יצרנו זכור כי עפר אנחנו. כתוב שביום השלישי הקדוש ברוך הוא אמר לאדמה, תוצא הארץ דשא, העשב מזריע הזרע, והעץ פרי עושה פרי למינו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר שני דברים, עץ פרי וגם עושה פרי. עץ שאותו אפשר לאכול, את העץ עצמו, את הגזע עצמו אתה יכול לאכול, וגם שהוא עושה פרי. אבל כשהאדמה הוציאה, כתוב ותוצא הארץ דשא עשב מזריע הזרע, ועץ עושה פרי למינו. האדמה לא הוציאה עץ פרי, היא הוציאה עץ עושה פרי. אז טוב, יש, לא, לא, זה לא העניין שלנו עכשיו למה האדמה עשתה את זה, אבל האדמה היא כאילו לא עשתה את רצון השם. האדם נברא ביום השישי, והאדם מאיפה נברא? אדם, למה קוראים לו אדם? כי הוא עפר מן האדמה. דוד המלך אומר, כי הוא ידע יצרנו, זכור כי עפר אנחנו. יש דפקט בפס ייצור, תראה מאיפה עשו אותנו בכלל. הרי עשו אותנו מהאדמה, שהאדמה לא עשתה את מה שאתה רוצה, מה כבר יכול לצמוח מאיתנו? זה גולמי רע מעניך, חומר גלם לא בעייתי פה. היה בגנים. אז זה זכור כי עפר אנחנו. אז זה ודאי שהקדוש ברוך הוא לא בביטרון יין בריאותיו. כתב סופר נפלא על הפרשה שלנו, הוא מעריך, אבל הוא גם מביא את הפסוק הזה, כי בעיניי עשרינו זכור כי עפר אנחנו. זה ודאי שהקדוש ברוך הוא לא בביטרון יין. רק מה שכן, רבנו יונה מביא משל ידוע, שהזכרנו אותו כמה פעמים. משל לקד של ליסטים. שהם נכנסו, עשו איזה פרצה בכותל של הבקיר, סמוך לאוצרות של המלך, ונכנסו לשם ושללו, לקחו שלל את כל האוצרות. הגיעו לשם המשטרה, הזמינו את המודיעין, ועלו על כל הכנופיה, שמו אותם בבית האסורים. והם נמצאים שם בבית ספר של גנבים, כידוע, ועשו חתירה, גם שם עשו חתירה, הצליחו לברוח.
בבוקר בא שר בית הסוהר, והוא רואה שנשאר שם בן אדם אחד. כולם ברחו ורק אחד נשאר. חבט בו על הראש, אמר לו, ריקה, טיפש, הרי המחתרת חתורה לפניך, למה אתה לא יוצא, למה אתה לא בורע? אמר לו, לא, אני שומר החוק, אני לא בורע. איזה טיפשון, למה לא ברחת, המחתרת חתורה? ודאי, אם אתה לא בורע, זאת אומרת שאתה לא מפחד. הם ברחו כי הם פחדו מהעונש, אתה לא בורח כי זה חוצפה, זה לא שומר חוק. כל בן אדם יש לו יראת העונש, בן אדם שהוא לא ירא, זה התרסה כאילו. אז הוא אומר, זה ודאי שכל בן אדם יש לו מעידות, כל בן אדם יכול להיות שהוא נפל. הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה למה בן אדם נופל. הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה למה כשהייתה לך הזדמנות לעלות לא עלית. זה הטענה. זה שבן אדם לא יבוזו לגנב כי יגנוב, למנות נפשו כי ירעב. אין מה לעשות, בן אדם גנב, היה רעב, הלך גנב. אין לו לשלם, תמכור אותו. אבל כשכבר עבר הזמן, ויש לו אפשרות לצאת מהמרצע, מהסק הזה איפה שהוא נמצא שם. פה למה אתה נשאר תקוע? למה אתה לא מתרומם? למה אתה לא מתעלה? זה הטענה כלפיו, ולכן רוצים לו דווקא בשנה השישית ולא מיד. לפרשת השבוע, רבי שמואלביץ אומר, אם תשים לב לאורך כל הפרשה, הפרשה מלמדת אותנו עד כמה אדם צריך להיות אחראי למעשים שלו, בין לטוב בין למוטב. דבר הראשון, זה כי תקנה הרבה דברי. בן אדם גנב, תדע לך, אין לי, אני אגנוב. גנבת, תשלם, זה כמו שברת, שילמת. ורואים את זה מיד אחרי זה, כי תגנוב, יש לך אחר כך מכה איש, מכה אבי ואמו מות יומת. מקלל רק בדיבור, עוד בדיבור התורה החמירה יותר. מכה אבי ואמו בחנק, מקלל, חמור יותר זה סקילה. זה דיבור וזה הקאה. על הדיבור התורה החמירה יותר מאשר בהקאה. אפילו בשוגג, ואשר לא צדע, והאלוהים הנה לידו, אדוני, שיברח לשם עד מות הכהן הגדול. הוא לא התכוון להרוג בכלל. יש, אדם צריך להיות אחראי על המעשים שלו, לא רק על המעשים שלו, גם על המעשים של הממון שלו. היה לו שור, השור הלך והזיק, כי יגח שור, כי יגוף, הלך נגח עבד, נגח אמה, נגח בן אדם. אדם צריך להיות אחראי על המעשים שלו, על המעשים של הממון שלו, על המעשים, כי יפתח ישבור ולא יחסן, נפל שם שור או חמור. הכל, כי תצא אש, זה לא שלי. אבל זה אתה משלך, מהרשות שלך, אתה היית אחראי פה, שלם ושלם המבאר את הבערה. זה האחריות שאדם צריך להתבונן על המעשים שלו, להיות אחראי על מה שהוא עושה. ובין לטוב, בין למוטב. כשאדם אחראי על המעשים וזה למוטב, אז הוא זוכה, עולה לגדולה. הגמרא אומר, בתוספת הכתוב, מפני מה זכה יהודה למלוכה? מפני שאמר מה בצע? כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. מה זה וכיסינו את דמו? אז רש"י מביא, וכיסינו את דמו, שלא נגלה על המיטה. מה בצע וכיסינו? על וכיסינו הוא קיבל את המלכות. אתה באמת חושב שאתה צודק במה שאתה עושה? אז למה אתה מכסה? בוא, תעמוד. תגיד, אנחנו הקמנו בדין, ועשינו, והחלטנו שהוא צריך, הוא חייב מיטה. למה וכיסינו? זאת אומרת שאתה אחראי למה שאתה עושה. מלא, זה לא, זאת אומרת, רבי שמואלביץ אומר, זה לא פרס, זה לא שכר. פשוט, בן אדם שהוא אחראי, מלך הוא צריך לקבל אחריות. סימן שאתה בן אדם אחראי, אפשר לתת לך להיות מלך, לכן זכה יהודה למלוכה. אדם, זה האחריות של הבן אדם, אדם אחראי. בן אדם צריך לדעת שעל כל מעשה שהוא עושה יש השפעה. גם אם הוא חושב עכשיו, גם אם הוא חושב אחר כך, על מעשה, על דיבור, גם טוב, גם לא טוב, יש השפעה חזקה. בזוהר הקדוש בפרשת בשלח כתוב שהיה איזה אדם אחד, הזוהר אומר, יש מקום שכל מי שעובר באותו מקום מסתכן. סכנה למי שעובר שם. ולמה? אומר הזוהר, בגלל שעבר שם פעם איזה כהן, ומישהו רצח את אותו כהן, אז במקום הזה יש עכשיו איזה השפעה של שפיכות דמים. ומי שעובר באותו מקום זה מסוכן בשבילו. ככה אומר הזוהר. ולהפך, יש סיפורים בלי סוף, אבל מספרים על הרב שך, זכר צדיק לברכה, הוא היה צריך פעם לנשום אוויר, אוויר ים, אז לקח אותו המשמש שלו, סחייק, לקח אותו עם הרכב לחוף הדייגים בתל אביב. הוא הקריב אותו כמה שהוא יכול עם הרכב, יהודי מבוגר, קרוב לגיל 100, הקריב אותו כמה שהוא יכול. כשהוא הגיע לשם, אז הוא פתח לו את החלון ו... הרב נושם אוויר. כשהוא היה שם, פתאום הרב שך פ...
פתח את הדלת ויצא החוצה. התקרב לכיוון הים. כשהיה ליד הים, אז הוא התחיל לצעוק. ריבונו של עולם, אני רואה אותך כאן, אני רואה אותך כאן. כתוב אשר שמתי חול גבול הים. הקדוש ברוך הוא שם את החול גבול הים, לא בטונדות ולא כלום. סתם איזה חול ים, שאתה לא יכול לעשות איתו כלום. אפילו למדנו הנה עכשיו, וגם חפירות שאי אפשר לעשות שם, זה הכל מתגלש. והים הוא עוצר את הגלים. אז הוא כל כך היה שם בלהט כזה של קדושה. ריבונו של עולם, אני רואה מה זה, זה הכל זה נפלאות השם, איך אתה? מה רבו מעשיך השם? לא, הוא היה שם וחזר. עברו שנים, ובמקום הזה שם פתחו כולל לדייגים. אני מכיר כולל לדיינים, אבל שם פתחו כולל לדייגים. אולי טעות באות. אנשים באים לשם והכניסו אותם כמו כולל חצי יום. עם הזמן פתחו שם איזו מדרשייה, ואחרי זה, כשעשו את המעמד של חנוכת הבית, בא לשם הרב חיים קניבסקי. אבל תראה מה זה, שכמה שנים קודם היה פה הרב שך, והוא הוציא מפה מילים כאלו של נפלאות השם, אני ריבונו של עולם, והמקום ספג פה, המקום בלי ספק, המקום קיבל פה איזו השראה. זה כוח של אדם גדול. הרב שך עמד פעם בישיבת פונביץ' בזמן מלחמת המפרץ, הוא עמד ואמר שיעור. זה היה באמצע ימי המלחמה. אני הייתי ילד, והוא עמד שם, ובשיא ההתלהבות שלו פתאום הוא אמר, על סברה כזאת שווה שיפול טיל לים. באותו יום טיל סקאד נפל לים. באותו יום, הוא ככה זרק סתם מילים מהפה, על סברה כזאת טיל כזה ייפול לים. זה כוח של אנשים גדולים, בדיבור שלהם. אני זוכר את השבת שנפל טיל על גבול בני ברק, זה היה ברחוב יונה, בבני ברק, בני ברק רמת גן. בשבת עצמה הייתה הזעקה, אומרים, היה לי חבר שהיה ממש צמוד, למד שם בישיבה צמוד לבית של רב חיים קניבסקי, והוא אומר שרב חיים קניבסקי יצא החוצה והתחיל לצעוק, לא בבני ברק, לא בבני ברק. וזה נפל על הגבול של בני ברק. אני זוכר, אני הייתי ילד ונפל המנוע של הסקאד. היה שם הפטריות, הפטריות חצה את הסקאד, את הראש, הפריד את הראש מהמנוע. המנוע נפל ליד ישיבת כיסא רחמים. אני הייתי ילד, הלכתי לראות את זה אחרי התפילה, הייתי עם סבא שלי. זה המנוע עשה חור על 5 מטר בכביש. וזה פלאי פלאות. איך שזה נופל בדיוק? זה שטח מגורים צפוף. זה סך הכל כביש ככה, 8 מטר בין בניין לבניין. וזה נופל בדיוק בכביש, ואף אחד לא יעבור שם, אף אחד לא ייפגע. וזה מילים של אדם גדול שהוא יגיד לך, לא בבני ברק, כאילו, אני עוצר אותו ככה עם הידיים שלי, בדיבור. בדיבור, בן אדם יכול, זה שבן אדם מקדש את הדיבור שלו, מקדש את המעשים שלו, יש כוח חזק. שבן אדם יעמוד, יגיד פה כמה מילים, תשמע, זה יביא לפה כולל אחר כך. זה כוח עצוב, זה האחריות שיש לנו. הפרשה מלמדת אותנו, אדם צריך להיות אחראי. תשמע, לא להגיד, אני עושה. מה שיהיה יהיה, לא מעניין אותי. אין כזה דבר. שברת, שילמת. וכנגד זה, מידה טובה מרובה, בן אדם שזוכה ועושה דבר טוב, אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ויחנניה ברק השם אומר.